זו הסיבה שאת חווה כאבי ראש וכאבי אוזניים מבחינה רוחנית. ובמיוחד חווה את זה כשאת עוברת תהליכים רוחניים או שמידע חדש נכנס אלייך. אם את נמצאת בתהליכו של התפתחות רוחנית, פתאום נפתחת לעולם הרוח ברמות שהן קצת הרבה יותר גבוהות, אז אחד הדברים שאת תחווי זה כאבי ראש וכאבי אוזניים. הסיבה לכך שאת חווה את זה זה כי מידע חדש נכנס אלייך. מה שזה ידרוש ממך לרוב, לנוח, אולי אפילו ללכת לישון, ובאמת קצת להוריד מכל מה שקשור למתח של העבודה. הסיבה לכך היא כי ברגע שאנחנו מקבלות מידע רוחני, זה לא רק המידע שנכנס אלינו, כמו שזה האנרגיה החדשה שאנחנו נכנסות אליה, ולכן גם להרבה מאיתנו זה יתבטא בכאבי ראש וכאבי אוזניים, אבל ברגע שאנחנו נשן, אתם תראו שגם פתאום חוזר לכם הכוחות ואתם כבר לא עייפות, וגם המידע החדש נכנס לכם לראש. אז אם אתם חוות את זה, לא להיבהל, זה משהו שקורה באמת כל פעם שנכנס מידע חדש. אני אומרת לכם את זה כמובן מניסיון אישי. תתמסרו לזה, תתמסרו לחוויה. תנו למידע הזה להיכנס אליכם, כי זה יוביל אתכם לשלב הבא, שגם מן הסתם זה מה שאתם מזמנות לחיים שלכם. המידע הזה הגיע לכם בדיוק בשלב שאתם מוכנות לקבל את המידע הזה. מוזמנות לשתף בתגובות איזה מידע הגיע אליכם, אתם חוות כל פעם כשאתם מקבלות מידע חדש, האם זה חדש לכם בכלל, וכמובן תשלחו למישהי שחובה את זה, או שמרגיש לכם ברמה האינטואיטיבית שהיא צריכה לקבל את המידע הזה נשיקות.